נקודה נוספת בהתמודדות שלנו עם, עם המצבים זה עצה שאנחנו צריכים לעשות אותה לפני שזה קורה, אם אפשר בשעה שזה קורה ואחרי שזה קורה. וזה אחד הדברים הגדולים ביותר שרבנו גילה לנו, וזה העניין של השיחה עם הקדוש ברוך הוא. אחד הרפואות הגדולות ביותר שהקדוש ברוך הוא נתן לדור, לכלל הדורות, ובפרט לדור שלנו, זה לשוחח איתו, לספר לו כל מה שעובר עלינו. כאשר ידבר איש עם רעהו, כאשר אנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא, מספרים לו, מלבד שזה פועל, את מה שזה פועל, כי כל תפילה פועלת וכל תפילה מתקבלת אצל הקדוש ברוך הוא, גם מרגישים, ככל שאדם רגיל בזה, הוא מרגיש רוח של נחמה גדולה מאוד. יש נחמה, בעצם השיחה עם הקדוש ברוך הוא, כבר אדם מקבל רגיעה, אדם מקבל שלוות הנפש, מתוך מצבים של עצבות, פתאום אדם יכול ברגע אחד להתהפך, להגיע למצב של שמחה מאוד גדולה. לכן הדרך הזאת של השיחה עם הקדוש ברוך הוא, אמרתי לפני כמה זמן לידיד, אמרתי לו, פעם זה היה עצה טובה בעבודת השם, היום זה פיקוח נפש.